אנשים, מה קורה בצ'ו פעם, אני מיכל. היום אני אעשה לכם סרטון שכמו שאתם רואים, אני בלי איפור. אז מה זה אומר? אני אעשה לכם את אתגר כוחו של איפור שרציתי לעשות אותו מלא זמן. הסרטון הזה הוא סרטון שיתוף פעולה יחד עם המוכשרת המקסימה, המהממת שאני חולה עליה, טלוש מייקאפ. אז תירשמו לערוץ שלה אם אתם רוצים לראות גם את האתגר שלה. אוקיי, אז בואו נתחיל. את יפה, בכל מצב, כמו שאת, בלי איפור ועם איפור. את מהממת, את מיוחדת, מדהימה, כמוך יש רק אחת. האיפור רק תחביב. הוא מוסיף לך, מדגיש לך, משנה לך. אבל היופי האמיתי הוא את, בלי כלום, טבעית. לא משנה מה את, ג'ינג'ית, בלונדינית, שחורדינית, אף עגול, אף גדול, שפתיים דקות. שפתיים חומות, ריסים קטנים, ריסים ענקיים, גבות אבות, גבות אדומות, עיניים כחולות, עיניים חומות. אל תתביישי, תרימי את הראש, תחייכי אל העולם, והעולם יחייך אלייך. ביטחון הוא המפתח להכל. את אחראית לגורל של עצמך. הכל בידיים שלך. רוצה לעשות שינוי בשיער? תעשי. רוצה ללבוש בגדים לא אופנתיים? תלבשי. תעשי מה שאת אוהבת. ולא מה שאחרים אומרים לך לאהוב. אל תפגעי. תאהבי. אף פעם אל תקשיבי לאחרים. כי לא משנה מה הם יגידו, כל אחת יפה, בדרך שלה, וכל אחת טעם שונה. היופי הפנימי יותר חשוב. תקשיבי, את הכי יפה בעולם. יש לי רק דבר אחד, לא אומר לך הוא מכל הלב, את הכי טובה בעולם. אני כל כך אוהב אותך, זה לפעמים כואב. מתרוקן מכל הכעסים, העצב והשקרים, כשאת איתי אוחזת בידי ואומרת שאת אוהבת אותי. טוב, אז אני מקווה שנהנתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. ביי! טוב, בואו נצייר קו שנראה איך זה נראה מופרד. מגניב, לא?